חבר הכנסת אבי מעוז, יושב ראש מפלגת נועם, שלום. שלום וברכה. אז קודם כל, עדכון פוליטי שלך, זהו, אתם רצים לבד, לא ביחד עם סמוטריץ' ובן גביר? נכון לכרגע עד י"ט באלול, מועד הגשת הרשימות, אני עושה כל מאמץ להתחבר, ישנם כמה אופציות, אני עובד על זה, אבל אני גם מכין את עצמי למקרה שלא, בסופו של דבר נועם תצטרך להתמודד לבד בבחירות האלה, ואנחנו נתמודד בכל מקרה. מציעים לכם מקום 11? לא מציעים לנו כלום, הכל מעל גלי היתר והתקשורת, לא קיבלנו שום הצעה, לא קיבלנו שום פנייה, אנחנו מבינים את המשמעות של הדבר הזה, זרקו אותנו מחוץ לאיחוד, מסיבותיהם שלהם, אני לא אכנס לזה, ואנחנו את הדגל הזה של הזהות היהודית והמאבק העיקש נגד הפרוגרס שאנחנו הרמנו בכנסת היוצאת, את הדגל הזה אנחנו נמשיך לשאת בגאון. אני חייב להבין, בפן הבין אישי, אנשים שאתה עובד איתם כבר לפחות שנה בכנסת, לא מדברים איתך, אומרים, אבי, נחזור אליך עוד מעט, אבי, זה מה שהולך להיות, ניצור איתך קשר, מציעים לך דבר כזה וכזה, מה זאת אומרת, הכל על גלי היתר? תקשיב, יוני, א', אנחנו בפוליטיקה, בסדר? דבר שני, היה מגעים, היו שיחות עם הציונות הדתית יותר מאשר עם עוצמה יהודית. עם עוצמה יהודית לא התנהלו שום שיחות. עם הציונות הדתית היו שיחות, היו הצעות, היה רצונות, היו חילופי דעות. אבל בסופו של דבר, אחר חתימת ההסכם ביניהם, היה ניסיון של איתמר לדבר עימי ולעשות על גבי איזשהו ספין תקשורתי שהוא התחיל במגעים. הכחשתי את זה, לא היו מגעים, רק ניסיון שלו לדבר איתי, ואמרתי לו שנחזור אליו יותר מאוחר, וראיתי אחרי זה שכבר אין צורך לחזור. זה, יש כאלה שאומרים שנועם אולי שווים 5,000, 10,000 קולות, אבל מה, הם עושים הרבה רעש, אבל לא יותר מרעש. בסדר, אני לא מתייחס לכמה אנחנו שווים, אני חושב שאנחנו שווים היום 2 מנדטים, אבל מעבר לכמה אנחנו שווים, השאלה איזה דגל אנחנו מרימים ואיזה דגל אנחנו חושפים לציבור שהוא בעצם עיקר המאבק שמתנהל היום במדינה, הוא לא בין ימין ושמאל, הוא לא בין מסירת שטחים להחלת הריבונות על כל שטחי ארץ ישראל. המאבק שמתנהל היום במדינה הוא מאבק תרבותי. האם אנחנו ניתן לתנועות הפרוגרס, שהן בעצם רגרס, האם ניתן להם לחדור למערכת החינוך באופן שיתשתשו את כל הזהויות לתלמידינו, לילדינו, את הזהות האישית, את הזהות המשפחתית, את הזהות הלאומית, את הזהות היהודית של המדינה, או שאנחנו נאבק נגד זה במלוא התוקף. נועם, זה העומר שלה, באלף. את זה מה שאנחנו מביאים לפוליטיקה, ברוך השם, הצלחנו הרבה בשנה האחרונה. הצלחנו להביא את רוב העם להבין שזה המאבק העיקרי. לצערי הגדול, הציבור הדתי-לאומי נמצא מאחור בהבנה שזה המאבק העיקרי. המסורתיים, הם כולם מבינים את זה, אתה יודע למה? מכיוון שהם חשים את זה על בשרם. הילדים שלהם הולכים למערכת החינוך הממלכתית, והם סופגים וסופגים את כל טשטוש הזהויות הזה, את כל הספקנות הזאת. האם אני בן או האם אני בת? האם יש לי אבא או האם יש לי אמא? איזה סוג משפחה אני? את כל הספק הזה, תרבות הספק הזה, זו מאבק התרבות שמתנהל פה, ואת זה נועם תמשיך לעשות. אבל למה אתה לא לוקח את הדגלים האלה, הבאמת חשובים ומשמעותיים, ונכנס לתוך מה שהיה פריימריז במפלגת הציונות הדתית, נכנס עם הדגלים האלה, עם האמירה הזאת, כדי באמת לייצר גוף גדול שמוביל ומקדם גם את הדגלים האלה? למה לא להיות חלק מהמפלגה? אתה חוזרתי לשאלה שהיא כבר לא קיימת. הרי הפריימריז כבר היו במפלגת הציונות הדתית. בסדר, אז אנחנו לא בפריימריז, אנחנו מפלגה עצמאית. אנחנו, יש לנו את הדגלים שאנחנו מרימים, וזה לא קשור בכלל ללמה לא מפלגה אחרת, ולמה לא לפריימריז בליכוד. אתה יכול לשאול אותי באותה מידה, למה אתה לא נכנס לפריימריז בליכוד? תכנס בליכוד ותרים את הדגל הזה. באותה מידה אני לא נכנס לתוך הציונות הדתית, מרים את הדגל הזה. אני בתור מפלגה עצמאית, אני ארים את הדגל הזה. עכשיו, מה אומרים לי? אומרים לי, תשמע, תגלה אחריות, אין לך סיכוי. בדיוק, שריפת הקולות. שריפת הקולות, הנדסת תודעה.
לדבר על שריפת קולות זה הנדסת תודעה? תקשיב, כן, אני אגיד לך למה. מה אומרים לי? תשמע, אנחנו עושים אותך מקום 11, מציעים לך מקום של כבוד, מקום 11. אתה מגורש מהעיר, אתה לא תסתדר לבד, ואחרי שאתה רוצה להסתדר לבד, אומרים לך, תשמע, תהיה אחראי, אל תשרוף קולות. אין כזה דבר. נועם פה עם אחריות כלפי מדינת ישראל, ונועם תמשיך להרים את הדגל הזה, ואנחנו נתמודד, אם לא תהיה ברירה, אם ייגזר עלינו. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים חיבורים. אנחנו רוצים חיבורים עם אנשים שמבינים שזה דגל עיקרי. חיבורים זה מושג יפה. תן לי טעימה, הצצה. איזה חיבורים יכולים להיות? יכולים להיות חיבורים עם יהדות התורה, יכולים להיות חיבורים עם ש"ס, יכולים להיות עוד סוגי חיבורים, יכולים להיות חיבורים עם ציבור גדול שעדיין לא התחברנו אליו, וזה הציבור המסורתי שהוא רוב רובו של עם ישראל. כלומר, יכול להיות שנראה חיבור עם הצד החרדי, אבל אתה אומר גם יכול להיות כיוון אחר. יכול להיות כל חיבור אפשרי שהוא יועיל למאבק הזה, שזה מאבק תרבותי עיקש, ואני אומר לך שמבחינה תרבותית זה מאבק עקוב מדם, תרבותי. טוב, אתם מגיעים מחר לקבר שמואל הנביא, אנחנו ראינו את התמונות ביום שישי, את הלינץ', איך מרגיעים את השטח? מרגיעים את השטח על ידי החזרת התודעה שזכותנו על הארץ היא בלתי ניתנת לערעור. זכותנו בכל מקום, ודאי בקבר שמואל הנביא. מקום קרוב לירושלים, מרחק 700 מטר, 800 מטר מרמות, לא עולה על הדעת שהערבים ירימו ראש, יעשו לינץ'. תשמע, מה שמתחולל במדינה, איבוד ההרתעה, איבוד ההרתעה נובע מאיבוד התודעה, מטשטוש הזהויות, התשטשה לנו הזהות הלאומית. אם המפכ"ל באירועי תשפ"א אומר שיש פה שני צדדים, זאת אומרת שיש לו תודעת מדינת כל אזרחיה. ואם יש למשטרה תודעת מדינת כל אזרחיה, אז כל סכסוך כזה זה סכסוך שכנים. וסכסוך שכנים, יש דרכים להרגיע את המצב. אני לא טוען להרגעת המצב. אני לא דואג להרגעת המצב. אז אתה יכול להרגיע, לקחת אקמול, נרגעת. אבל זה לא טיפול יסודי מהשורש. טיפול יסודי מהשורש זה מה שנועם אומרת. אנחנו צריכים להחזיר את התודעה הבריאה, את התודעה האישית הבריאה, המשפחתית הבריאה, היהודית הבריאה והלאומית הבריאה. סיום, אני חייב לשאול אותך על ההתפתחות הפוליטית או הסיפור הפוליטי שראינו אתמול, התמיכה של יונתן פולארד בילד שקד, ואז שהוא חזר בו. תשמע, צר לי על אחי יונתן. אני מציע ליונתן, באמת, אל תתערב, מקום שיש מחלוקת פוליטית, אל תיכנס לזה, אתה סמל. תישאר סמל, אתה גיבור, עשית מעשה נערץ לטובת מדינת ישראל, הקדשת את כל חייך למען ביטחון מדינת ישראל, תישאר כזה גם בשביל הילדים שלנו, גם בשבילנו, אל תתערב בפוליטיקה, תתפלל להשם שייתן לך כוח לראות פה ממשלה יהודית ולאומית. אוקיי, חבר הכנסת אבי מעוז, יושב ראש מפלגת נועם, תודה רבה. תודה רבה לכם.